דודו, תקשיב, אני קראתי כתבה בעיתון עליך שאתה מתעניין בחוג דרמה, ואני משתתפת עכשיו ביד שטרית ואני צריכה קצת עזרה, טיפים. אתה יכול לתת לי? כן, כמו למשל. תקשיב, היה לנו שיעורי בית, נגיד, אני יוליה וחבר שלי, חבר שלי לחוג הוא רומרו, ואני... דקה. דינה! שנייה, אני פה לחברה שלי. דינה! איך קוראים לרומרו? קוראים לרומרו שמעון. ואני טוב, אז אתה יכול לתת לי אולי 4 טיפים? ממש, אתם יודעים שהכפר זה לא חשוב, נכון? נו, אתה יכול לתת לי אולי? לא, אני רצינית איתך, זה רק 3 טיפים. דודו, נו, אתה לא רוצה להגיד לי, אני אתייעץ עם מישהו אחר. אני אתייעץ עם מישהו אחר, ביי חמוד.